אז מה קורה חברים, כאן פופסי בסרטון חדש, בסרטון שורט הזה של היום אני הולך בעצם לפתוח את הלאקי בלוק הזה ולספר לכם על כל הדברים שאני הולך לחלק לכם בחינם מהאיבנט שהיה. ובינתיים אני אסביר לכם, אני לא הייתי יכול, בואו נראה שנייה מה יצא, אני לא הייתי יכול להיות באיבנט, לא סטי פתאום, אוקיי. אז אני לא הייתי יכול להיות באיבנט בגלל כל מיני בעיות שהיו לנו וכל מיני דברים, קרס וכל מיני בעיות, אבל כן הספקים שלי היו בתוך האיבנט והשיגו לי דברים. הנה זה משהו אחד שהשגנו מהאיבנט, זה כזה לאסטרה אליטס גלקסי 7.8 מיליון. אז בעצם אנחנו הולכים לחלק את הלאסטרה אליטס האלה, שתי לבקות שיש לי פה, ובעצם את כל הסקרטים שאתם רואים, או אפילו ביינורד גודס שאתם רוצים פה, אולי את טרלה הזה. אז כאילו תכתבו בתגובות ובאמת אני אבחר אחד מכם, אבל חייבים להיות ראשונים לערוץ. טוב, אז יאללה, תודה רבה ונתראה בסרטון הבא שיעלה בקרוב מאוד. יאללה, ביי.